טוב רבותיי, ליקוטי מוהר"ן, תורה ד', אנחנו נמצאים בפסקה ו'. וזה בחינת, אני קורא את לשון רבנו, ולאחר מכן נקרא את הפירוש. וזה בחינת החזרת המלכות לשורשה, כי שורש המלכות הוא אש, כמו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה. למה טען אבת? שראה שיצא אש מאמתו, בתורה נקראת אש שמשם המלכות, כמו שכתוב, ולא כל דברי כאש, וכתיב בי מלכים ימלכו. עיקר התורה הם תלמידי חכמים, כמו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה, כמה טיפשה דקיימה מקמא ספר תורה, ולקיימה מקמא צורבה מדרבנן. וזהו, כל דבר אשר יבוא באש תעבירו באש. דבר זה בחינת מלכות שנמשך בתוך הטומאה, בתוך חמימות היצר, כמו נורה בעמרם, תעבירו באש, תיקונו על ידי האש, אני בווידוי דברים לפני תלמיד חכם, כנ"ל. וזה לשון עבירה, שהצירוף של עבירה עובר בתוך עצמותיו, מעבר אל עבר, או מצווה לשון התחברות שעושה חבילות של מצוות. עדיין התחברו שברי עצמותיו, כמו שכתוב שומר כל עצמותיו. אז רבנו מגלה פה עוד נקודה בעניין של המלכות, שהאדם על ידי העבירה נחקק בעצמותיו העוונות, לכן נקרא עבירה, כי זה עובר מעבר על עבר, זה ממש נחקק מקצה לקצה בעצמות שלו. והתיקון, כל דבר אשר יבוא באש תעבירו באש. לדוגמה, אדם מבשל משהו בסיר ונטרף לו הסיר, נטרף לו הסכו"ם, כל דבר שהוא נטרף צריך להכשיר אותו. איך מכשירים אותו? אז זה תלוי. דבר שבא באש תעבירו באש, אם זה במים, אם בישלת את זה על יבש, אז זה עכשיו מנגל, נטרף לך שם השיפודים, אז לא יעזור עכשיו מים. איך שזה בלה, ככה זה יפלוט בחזרה. אז אם זה בלה הטרף על ידי נוזל, אז אתה מגעיל אותו בנוזל. אז רבנו דורש כל דבר הבא באש, תעבירו באש. כל דבר הבא באש, מה זה דבר? למדנו, הקדמה, נכון? מה זה דבר? דבר זה מלכות, זה הדיבור, ודבר זה גם התלמיד חכם, דבר שקוראים לו. אז כל דבר אשר יבוא באש תעבירו באש. כלומר, דבר זה מלכות שנמשך בתוך הטומאה על ידי העוונות של האדם, בתוך חמימות היצר. בתוך חמימות היצר, כמו נורה בעמרם, תעבירו באש. נורה בעמרם, כמו שהיה עם עמרם חסידה, שהיה יצר הרע באותו סיפור עם השבויות, וצעק אש בבית עמרם, אש בבית עמרם, ויצא ממנו אש, השביע את היצר, יצא ממנו אש. אתה מאש ואני מבשר ודם, ואני עדיף ממך, אמר לו. התיקון של היצר הרע זה על ידי אש. מה זה אש? וידוי לפני התלמיד חכם. עכשיו בואו נראה את הפירוש. שפת הנאמן. אליעזר שלמה, כן. וזה מבחינת החזרת המלכות לשורשה, היינו בזה שחוזר, הוא מדבר, הוא מתוודה בזה, מעלה את המלכות לשורשה העליון. דע דמשה, לידע בידיעה ברורה כי אין בלעדיו יתברך כלל ובכל תנועה ותנועה שם אלופו של עולם, והוא יתברך אש אוכלהו, ויבער לבבו בתבערת אש דקדושה אליו יתברך בקביעות עצומה, כי שורש המלכות הוא אש, כמו שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה. למה טען אבת שראה אש, שיצא אש מאמתו וסבר איום הליך אין שם. עכשיו רוצה להביא ראיה, כי התלמיד חכם גם כן נקרא אש, והתורה נקראת אש. עיין ירושלמי, התורה שנתן לו הקדוש ברוך הוא למשה, ניתנה לו אש לבנה חרוטה באש שחורה, היא אש מבוללת באש, חצובה מאש וניתנה מאש. עיין שם אין במחילתא מגיד שהתורה אש ומאש ניתנה ובאש נמשלה, ומה דרכה של אש, שאם קרב אדם אצלה נכווה, רחוק ממנה צונן, ואין לו לאדם להתחמם אלא כנגד אורה. עיין שם, ועיין במחילתא דרבי שמעון בן יוחאי, מגיד שנמשלו דברי תורה באש, מה אש חיים לעולם, כך דברי תורה חיים לעולם. כל המקבל עליו דברי תורה שנמשלה באש, פורקים ממנו עול מלכויות שנמשלו באש. כל הפורק ממנו עול תורה שנמשלו באש, נותנים לו עול מלכות שנמשלה באש,
מה האש בני אדם העמלים בה ניכרין בין הבריות, כך תלמידי חכמים ניכרין בדיבורן וכולי עיין שם. כלומר כל המדרשים הללו להראות לנו איך התורה היא בחינה של אש, שמשם המלכות, כמו שכתוב, הלוך כה דברי כאש, אין בגמרא. מה זה כה דברי כאש? דברי, מה זה דיבור? אמרנו מלכות. אז הדיבור זה בחינה של מלכות. שלמדו מפסוק זה שדברי תורה אינם מקבלים טומאה, מה אש אינו מקבל טומאה, אבל דברי תורה אינם מקבלים טומאה. אין שם בגמרא למדו מפסוק זה צור ומרבנן דרתך אורייתא ודמרתך עליה. כלומר תלמיד חכם שכועס, זה לא שהוא כועס כעס שלו, אלא זה התורה שמרתחת אותו, זה בא כביכול מהתורה עצמה. אתה יכול לראות אנשים לומדים וצועקים באמצע לימוד ונכנסים לכעס באמצע הזה, אז תדע שזה מהתורה שכביכול בקרבה זה מרתיח, כי התורה היא בחינה של אש, אז זה מעורר בה. זה... בגדול זה... אם אפשר להימנע גם מזה זה טוב. אם אפשר להימנע גם מזה זה טוב. זה לא כל כך הבעיה, זה אש של גבורות קדושות. זה לא בעיה, אבל זה יכול גם להוליד דברים לא טובים. זה יכול להימשך לכעס לא טוב. אז אם אפשר גם זה עוד יותר. וכתיב בי מלכים ימלוכו, פסוק זה נאמר על התורה. כמו שדרשו חכמינו הקדושים בפסוק זה, כל שזוכה לתורה, זוכה לכתר מלכות. וכן דרשו מזה שהתלמיד חכם נקרא מלכות העליון שם, ועיקר התורה הם התלמידי חכמים, כמו שאמרו חכמינו זכרונם לברכה, כמה טיפשה ידי קיימה מכמה ספר תורה, ולא קיימה מכמה צור ודרבנן. כלומר קמים מספר תורה, אבל לא קמים מתלמיד חכם. כי הלוא הם עיקר התורה, והם דורשים אותה, עיין שם. כי הם עושים ציצים ופרחים לתורה, נמצא שהתלמיד חכם והמלכות נקראים אש. עכשיו רוצה להביא ראיה, כי גם הדיבור נקרא אש. וזה כל דבר אשר יבוא באש, תעבירו באש. דבר לשון דיבור. וכן, דבר זה בחינת מלכות כנראה, שנמשך בתוך הטומאה, בתוך חמימות היצר, מביא ראיה שהיצר הוא בחמימות, כמו שמצינו ברם אמרם חסידה שצעק נורא באמרם. כי היצר בוער באדם כמו אש. ואין יומא נפק עתה כי גוריה דנורא. היינו יצרא דעבודה זרה, אין שם. שתעבירו באש תיקונו על ידי אש, היינו וידוי דברים לפני תלמיד חכם כנראה. כי כשאדם בוער הוא מתלהב אל הקדושה, הוא מספר הכל לתלמיד חכם שבדור, הוא מתוודה בשלהבת אש תשוקת ליבו, על ידי זה בוער הוא מבעיר את כל הרע שנכנס בו, כי כל דבר אשר יבוא באש תעבירו באש. ועל כן כשבוער אצל אחד יצרו בתבערת היצר, וכמעט שישרף חס ושלום, צריך שתדע שאין שום עצה אחרת, רק לשפוך נפשו אליו יתברך ולספר לתלמיד חכם כל מה שעובר עליו. כי אי אפשר לשכך תבערת המדורה של היצר שבוער בך, כי אם על ידי שלמות לשון הקודש, שהוא לדבר הרבה ולהצליח עמו יתברך ולספר לפניו יתברך את כל ליבו, וכל מה שירבה לדבר כמו כן נזכה שיצא הרע מעצמותיו, ויזכה להרת אינסוף ברוך הוא, שהוא הערת עולם הבא בעולם הזה. זאת אומרת שאדם זוכה להרבות בדיבורים, חם ליבי בקרבי בהגיגי תבער אש, דיברתי בלשוני. כלומר חם ליבי בקרבי, שאדם יש לו את העבירה של היצר הרע, חם ליבי בקרבי, מעורר אותו לעבירה, והוא מרגיש התלהבות לא טובה. מה יעשה? חם ליבי בקרבי, בהגיגי תבער אש, דיברתי בלשוני. תתחיל לדבר דיבורים, הדיבורים האלה יצננו את התבערה של היצר הרע שבוער בקרבך. שאדם יהיה חזק בדיבורים. ידבר הרבה. דיבורים ידבר עם השם יתברך. התבודדות. לא דיבורים, לא לנייס, לא לזה התכוונתי, לא תתבלבלו. גם וגם, גם בכללי שהוא ירבה להתבודד כל הזמן, אז עם הזמן ירגיש שיפור שפחות יש לו משיכה של יצר הרע, אבל במיוחד חם ליבי בקרבי שבאותו רגע יש לו יצר הרע, ילך ידבר עם השם יתברך, ילך יעשה צעקות, יעשה התבודדות, זה יצנן אותו. וגם יעשה וידוי דברים, ודאי. ובאותו רגע. מי נקרא תלמיד חכם? תלמיד חכם, כמו שכתוב, משה שפירקה אמר, התפשטות משה בכל דרה ודרה. מתפשט. מה זאת אומרת? אני יודע אם הוא צדיק זכה לי. שמה? קודם כל זה שאתה בא ומתוודה כבר אתה מתבייש מזה. זה כבר עשה פה פעולה מסוימת. עצם הבושה. נכון, זה דיברנו אתמול, זה בשיעור הקודם.
וככה סיימנו, שיעשה וידוי דברים וגם יספר לחבר'ה, לציבור, מה שקורה. לא עכשיו ללכת לפרסם, לא יעשה פרסומים, נכון, יש עניין, לא נפרסם כדי שלא יליד בו גאווה, אבל אם יש בזה כביכול... לא, אבל אם הוא עושה את זה על מנת שיקבל מזה התחזקות, איך יהיה שיחת חברים? ואדם רוצה לקבל התחזקות, זה לא שעכשיו הוא הולך ומספר... כל העניין שלא לספר זה שלא יוליד בו כביכול, הנה בוא תראה איזה דברים עשיתי, בוא תראה. אבל יש אדרבה, אם זה גם חיזוק לבן אדם. יש פה שתי כיוונים. אם הוא יתחזק מזה כי יבוא בן אדם יחזק אותו, או הוא רוצה לספר למישהו שגם נופל, בוא תשמע מה הייתי ועכשיו בוא תראה איך אני התגברתי, איך התחזקתי, אני גם הייתי במצב כמו שלך. הוא רוצה לחזק אותו. אז ודאי שאפשר לספר. תלוי מה כוונת האדם בדבר הזה. אז הבאנו כמה עניינים, גם אם זה מול תלמיד חכם וגם אם זה בקברות הצדיקים, שאדם הולך לקברות צדיקים ועושה שם וידוי דברים, מוציא מעצמותיו וכל הצירופים הרעים. בקבר הצדיק יש עניין לעשות שם וידוי דברים. כל צדיק שאתה הולך. נכון שיש מיוחדות אצל רבנו, כי רבנו דיבר וגילה את הסוד של הוידוי דברים, ועשה מזה עניין, מה שאחרים לא עשו. אבל כל פעם שאדם הולך לקברות צדיקים, אתה עושה עבודה, עושה תיקון הכללי, עושה חשבון נפש, עושה וידוי דברים, אז זה גם אחר כך גורם שהתפילות שלך לא יתעכבו שם. לפעמים יש לאדם אבון, אז זה יכול לגרום לו איזשהו הפרעה בהשתתחות על קברי צדיקים, אבל אם הוא בא בביטול, ועושה וידוי דברים, והוא מתנקה, אז יש בזה תועלת כפולה, גם הוא זוכה להתאר ולהתנקות, והצדיק אחר כך לוקח את הוידוי ומעלה את זה ללמעלה, אחר כך אוכל להתבודד ולבקש, יפעל יותר. מה שואל? מה שואל בנימין? למה התורה היא צמצומים? שהוא נבער וזה, שלא יצא חוץ מהמידה, אז למה דווקא התורה היא צמצומים? למה התורה היא צמצומים? צמצמת, לא היא צמצומים, מצמצמת, לא, התורה היא צמצומים. את מה היא מצמצמת? היא מורידה לו את ההתלהבות של היצר הרע. לא, שני הצדדים. לא. מה זה שתי הצדדים? אבל הוא אומר שיש לבן אדם אש. שמה? של תברה נכון, גם זה מצמצם את זה, אבל לא כל לימוד מצמצם את זה. יש לימודים שהם מעבירים את זה עוד יותר. אדם לומד יכול פתאום מלימוד תורה חלק מסוים שהוא נמשך אליו, יכול להעביר בו עוד יותר את העבירה. ויש לימודים שלכן אני אומר לאנשים שאומרים, מה אני אעשה, אני עכשיו אש, אני עכשיו יש לי ריבוי אור. אמרתי לו, תעשה פרקי משניות, זה יצנן אותך. זה יבנה לך כלים עכשיו. זה לא מצמצם, אתה עושה חי פריידי, תראה, יש בן אדם שזה מבעיר אותו, אני שומע מאנשים, יש תלמידים, אומרים לשמע הם על המשניות, אש על זה, תלוי איך אתה לומד, תלוי איך אתה ניגש ללימוד. אם אתה ניגש ללימוד ברמה של, הוא עכשיו חי פרקים, או כמה ארוך יש היום, כמה זה, מתחיל לספור את הדפים, אז זה כבר, עוד לא התחלת, כבר מצמצם אותך. אבל אם אתה מתחיל ללמוד בקול ובחשק ומכוון לקשר את נפשך אל שורשה העליון, לעשות בזה תיקונים ולזכך את הנפש ואחרון שמה וכו', ואתה לומד ככה בקול ובהתעוררות, אתה תראה שהזיכוך מתחיל לפעול וזה גורם לך התלהבות, אבל זה התלהבות במידה. לכן אמרתי שזה עושה כלים, כי זה התלהבות במידה. כי אתה לא עכשיו, זה לא שאתה לומד עכשיו איזה חסידות, קבלה, משהו שמבעיר אותך, מלהיב אותך. אתה קורא משנות, זה כביכול באופן סגולי פועל על הנפש שלך. מהראש אומר שיש, הרי טעו אנשים גם על משה רבנו, גם צריך לדעת איך להסתכל על צדיקים ותלמידי חכמים, צריך לדעת איך להסתכל עליהם. כי רבנו אומר שאדם יכול לצחצח ולזכך את הפנים שלו, עד שמי שיסתכל על הפנים שלו יכול לראות את עצמו כמו בראי, ועל ידי זה יהיה לו ערעור תשובה רק על ידי ההסתכלות על פניו. יכול להיות בחינה כזו. איזה תורה זה י"ט? לא שומע. איזה תורה זה י"ט? גם י"ט בלשון הקודש, כן. דיבר על העניין של האכילה, שאדם זוכה לאכול בקדושה, אז הוא זוכה לאכול מהתנצצות. זוכה לאכול מהתנצצות האותיות. השתבח שמו, אשריך. אבל רבנו אומר, גם פה צריך לדעת על הסוד של ההסתכלות. ומה הכוונה? כי משה רבנו כי קרן אור פניו, ובכל זאת היו אנשים שהיו מתנגדים אליו. איך אתה מתנגד אליו? אתה לא רואה שהפנים שלו זוהרות, הפנים שלו מהירות? איך אתה יכול לחשוד אותו בכל מיני חשדות שחשדו את משה רבנו?
איך יכול להיות דבר כזה? מה לא? אבל לא יכלו להסתכל על פניו עד שנתן עליו מסווה. מסווה היה מסתובב עם מסכה ברחובות. לא, אבל מדובר פה על הזמן שכן ראו. אז אומר מוארוס רוצה להגן עלינו, לא כולם ראו. ואלה ש... לא, גם פה לא כולם ראו. גם על הצדיקים לא כולם, פה אף אחד לא רואה, אבל אני אומר באופן כללי, גם בתקופה של משה רבנו שכן ראו, לא כולם ראו, יש בחירה לבן אדם. גם גחזים, אבל רבי נתן, הוא היה כל כך בהתלהבות ובדבקות בשם, הוא היה הולך עם פנים אדומות, מרוא אש, והוא כולו אש, רבי נתן. והמתנגדים היו צוחקים על האום שהוא שיקור, בגלל זה הוא ככה, פנים אדומות. גם מזה היום הוא שיקור. אני אומר, ברוך השם, זכיתי לשתות מהמשקה של התם, שזה מים, שזה לא משקר. ככה, זכיתי לשתות מהמשקה. זה הליצנים. איך זוכים אבל לראות את הפנים? איך זוכים שהפנים יהיו מצוחצחות? זו השאלה. איך זוכים שהפנים יהיו מצוחצחות? קודם כל, רבנו כותב שעל ידי שאדם זוכה להיות בשמחה, הוא זוכה להנפין נהירין. ואם הוא זוכה להנפין נהירין, פנים מהירות, אז הוא זוכה שיתראו הפנים של הצדיק בתוך הפנים שלו. זה קבלת פני תלמיד חכם. לקבל את הפנים של התלמיד חכם שיתראו בפנים שלך. זה העניין. וכדי לזכות לזה צריך שהפנים שלך יהיו מזוכחות על ידי שמחה, אנפין נהירין. כי אם האנפין שלך, אנפין חשוכין, אז הן לא מהירות, והצדיק לא יתראה בפנים שלך. לכן עבודת השמחה זה עבודה גדולה מאוד. שאדם תמיד יהיה עם פנים מהירות, פנים מחייכות, תשמח, ועל ידי זה הצדיק יוכל להתראות בפנים שלך. זה קבלת... שרואים, הפנים של הצדיק מתראה בתוך הפנים שלך, שמי שיסתכל על הפנים שלך כאילו יסתכל על הצדיק ואילו יעורי תשובה. קיבלת את הפנים שלה. וזה עוד דומה, כי פניו זה כביכול מידת האמת שבקרבו. פניו שכלו ונשמתו בתוך ספרו, כלומר הפנים זה מידת האמת. תפוחין, מידת האמת שמאירה בפנים שלו, אתה מקבל את מידת האמת שלו, מקבל את הנשמה שלו, את השכל שלו. כלומר, הכל זה מתראה בפנים, כי חוכמת אדם תאיר פניו, הכל משתקף דרך הפנים שלו. כי מה זה פנים? למה פנים נקרא פנים? מלשון פנים, כי זה מגלה מה שבפנים. כי אם אדם עצוב בלב שלו, אז רואים את זה על הפנים שלו. ואם אדם שמח, נתת שמחה בליבי, רואים את זה על הפנים שלו, לב שמח, יטיב פנים. לכן זה נקרא פנים, כי זה מקרין, זה מראה מה מבפנים. אז כשאתה מקבל את הפנים של הצדיק, אז זה כבר משפיע לך על הכל. אבל... איך? זה גם עובד, כן. כמובן שזה ברמה מסוימת, וזה לא כמו שאדם נמצא ממש. בהפצה לא מבין למה אנשים לוקחים, ואיזה תקונטוסים וזה, אנשים כאילו מתלהבים על אתה לא מבין מה אתה יודע זה, פלא הסימון כי אני מקבל כזה אור מההפצה וכל הזה, שאני הולך כזה עם חיוך גדול, שאנשים... זה מדלקים. כל החושק של כל מה שיש, רואים מישהו באמת בא עם חיוך באמצע כל איכסה פיכסה שם. אנשים חושבים שאתה פסומה, הרבה פעמים אנשים פנו אליי, תביא לי איזה שחטה, תביא לי. לא, אף פעם לא אמרו לי. וזה לשון עבירה, שהצירוף של עבירה עובר בתוך עצמותיו מעבר אל עבר. מביא ראיה שתיבת עבירה בעצמה היא לשון עבר. שכל עבירה שאדם עובר היא עוברת מעבר לעבר, וזה מבחינת למה זה אתם עוברים את פי השם והיא לא תצלח, עוברים דייקה של לשון עבירה. ומצווה לשון התחברות. כמו צוותא דגופה עדיף לה, שמתחברים יחד אין שם. לכן הוא בתיקוני זוהר, ברנש דשתדל בפולחנה דמראה, כשאדם משתדל לעשות מצווה בורא כל בריין דעלמא, אינון בסייעתא לה, כמה דוקמו, כל העולם לא נברא, אלא לצוות לזה, עיין שם שהיא לשון צוותא, לשון חיבור. כשעושה חבילות של מצווה, ודרשו שם במדרש, על פסוק, כי בתחבולות עשה לך מלחמה, רבי נתן ורבי אחא בשם רבי סימון אמר, אם עשית חבילות של עבירות, עשה כנגדן חבילות של מצוות אין שם. אז נתחברו שברי עצמותיו. היינו כשעשה עבירה נשברו עצמותיו, הוא מבולבל מאוד, בחינת נשבר ליבי בקרבי, ריחפו כל עצמותיי, הייתי כאיש שיקור, בחינת כמים נשפכתי והתפרדו כל עצמותיי. מה זה הפסוקים האלה? מה זה כל פעם בא לידי ביטוי על עצמות, מפורדים, שבורים, כחושים? כי זה הסוד הזה של העוונות כביכול, איך זה משפיע על העצמות של האדם. מה יעשה האדם? אז עצתו שיעשה כנגדן מצוות רבות.
ובזה יתחברו יחד שברי עצמותיו, כי מצווה לישון צוותא וחיבור, זה יחבר את כל מה שפירק, שמתחברים יחד שברי עצמותיו, ולא עוד אלא על ידי כל מצווה מלביש את עצמותיו בלבוש נאה, לבוש רוחני, אשר רק זה יישאר עמו כמובן בזוהר הקדוש, בזימנה דברנש אביד פיקודין דאורייתא בהאי עלמא, כגבנא דיהו ישתדל גרמה אחי יתעבד בהאי החלה לעילה ומלבושה להתלבשה באו עלמא, בשעה שבני אדם מקיים מצוות התורה בעולם הזה, כפי שהוא עוסק בעצמו, כך נעשה לו בהיכל הזה שלמעלה לבוש יתלבש בו בעולם הבא. כלומר, אתה עושה פה מצווה, עזוב את השכר בגן עדן שתקבל, אלא כל מצווה שאתה עושה, כביכול אתה בונה לך את ההיכל שלך, את המלבוש הרוחני שלך בשמיים, על ידי כל המצוות שבן אדם עושה. זה אומר הזוהר הקדוש, מה זה מצווה שהוא פועל פה בעולם, איך זה משפיע בעולם העליון. וצריך להתמיד מאוד מאוד להוסיף בכל פעם מצוות חדשות, ואף שכבר עבר מה שעבר, ירבה במצוות, יהיה איך שיהיה. כי כל המרפא אפילו ממצווה אחת, אין בו כוח לעמוד ביום צרה עיון שם. אמרו כל העושה מצווה אחת, יתרה על זכיותיו, דומה כמי שמקיים כל התורה כולה עיון שם. אמרו במדרש, שעושה אדם מצווה אחת, הקדוש ברוך הוא נותן לו מלאך אחד לשמרו, עושה שתי מצוות, הקדוש ברוך הוא נותן לו שני מלאכים לשמרו, עושה הרבה מצוות, נותן לו הקדוש ברוך הוא חצי מחנהו, עיין שם. אומר רבי חיים ויטל, בשערי קדושה, על החשיבות שאדם ישתלם בכל המצוות שהוא יכול להשתלם. שלא יחסר לו איזה מצווה בעבודת השם. למה? כי אם כל מצווה היא בונה איזה איבר רוחני, תרי"ג מצוות, רמ"ח מצוות עשה כנגד רמ"ח איברי אדם, אם יחסר לו מצווה, שלא יחסר לו בעולם העליון איזה איבר. לכן, כדי להגיע לשלמות הנפש, כדאי שבן אדם ירדוף אחר המצוות, גם מצוות שלא זמינות לבן אדם. יש מצוות שזמינות ומחויבות יום יום. מצוות, אתה מניח תפילין, ברכת מזון, אבל יש מצוות שאתה לא מחויב בהם, אלא אם כן אתה נתקלת בהם. עכשיו לדוגמה, שילוח הקן, או אם הוא התחייב בהם ברית מילה, או פדיון הבן, זה מצוות שהן לא זמינות לבן אדם כל הזמן. אז מה חשוב שבן אדם משתדל מצוות שהוא כן יכול לרדוף אחריהם לעשות אותם, כדי להגיע לשלמות הנפש, וכל מצווה צריך לעשות אותה במחשבה, דיבור ומעשה. כל מצווה מתחלקת לשלושה דברים, מחשבה, דיבור ומעשה. מעשה המצווה, דיבור והמחשבה, הכוונה, מה הוא עושה בשעת עשיית המצווה, שלא תחסר לו. וכן גם לימוד תורה. לימוד תורה, אם הוא לא ילמד פרדס התורה, צריך לחזור בגלגול להשלים את זה. כל יום? מה כל יום? כל יום חייב ללמוד פרדס? לא, זה עניין אחד, אני לא מדבר עכשיו עניין של כל יום. אני מדבר שבחיים שלו הוא צריך לעבור על התורה בפרדס, פשט, רמז, דרש וסוד, כדי להשלים את המצווה של תלמוד תורה בכל הבחינות שלו. ואם לא, אם הוא מחסיר את אחד מהבחינות, יצטרך לשוב פה בגלגול ולהשלים את מה שהוא... איזה לימודים? יש מיליון ספרים. אז אני אסביר. קודם כל, יש עניין שאנחנו לומדים כל יום מקרא, משנה, גמרא, מדרש וכו', כדי שיהיה לבן אדם השפעה מכל חלקי התורה הקדושה, ושזה יהיה יום יומי. כל יום תקבל גם ממקרא, גם ממשנה, גם מגמרא, גם ממדרש, שזה כנגד עולם הצילות וכן תורת הקבלה וכו'. שאדם כל יום יקבל חלק מההשפעה הזו. זה עניין אחד. העניין השני שאמרתי, שאם הוא לא ילמד תורת הסוד, הוא יצטרך לחזור פה בגלגול. כי למדת רק את הפשט, ולמדת קצת דרשות. מה זה פשט? זה ללמוד חומש רש"י? חומש רש"י ואת המצוות וההלכה כביכול בפשט שלה, בקיום המצווה, בלי ההסבר והטעם הקבלי שלה. זה נקרא פשט. אז הוא למד גמרא, למד משנה, למד הלכה, למד תנ"ך, כל זה פשט. כאילו נגיד צריך לסיים את כל הש"ס? צריך כל מיני דברים כאלה? מה זה נקרא שהוא למד פשט? למד פשט, אמרתי, לומד תנ"ך, משניות, גמרא. לא, חייב כאילו, נגיד בן אדם שלא סיים ש"ס. אז אתה שואל בכלל על הפשט, לא על הסוד. כן. נו, אז מה השאלה? לא, האם זה נמדד בכמות, האם הוא צריך ללמוד את כל הפשט? אבל אני לא מדבר על הפשט, אני מדבר על הסוד. כמובן שאדם צריך לטייל בכל חלקי התורה ולהקיף שיהיה מוקף מהכל, שלא יחסר לו שום דבר. וזה לא בשמיים, אתה לומד כל יום כמה הלכות, לומד פרק ברמב"ם, 3 שנים, סיימת כל הרמב"ם, שזה כל תורה שבעל פה ובכתב, הכל. אם הוא לא סיים את הש"ס הוא יחזור בגלגול, לא בהכרח. אבל אם הוא לא למד סוד, הוא כן יחזור בגלגול.
סוד זה כתבי הארי, זוהר הקדוש, פנימיות של התורה המצוות. בא האדמו"ר מקומרנה ואמר שהוא כתב חיבור שבא לתת על כל מצווה מה פשט, רמז, דרש וסוד. על כל מצווה, כי גם בארי ז"ל אין לך על כל המצוות. יש לך על חלק מהמצוות טעמים. באופן כללי, גם ללא זה, אלא עצם זה שאדם יושב ולומד פנימיות התורה, שיגיע הזמן בעזרת השם, מה שהוא יכול ללמוד לפני, ילמד לפני, מה שיכול ללמוד אחרי חתונה, ילמד אחרי חתונה, כמובן בטהרה, בקדושה, אפשר ללמוד כל מיני דברים, כן, אתה יכול לגרוס זוהר, יכול ללמוד מתוק מדבש, אבל מהראש אומר הרבה ליקוטי הלכות. הרבה ליקוטי הלכות, כי זה יפתח אחר כך לאדם הבנה אחרת לגמרי. מה זאת אומרת הבנה אחרת? זה ייתן לו איך ללמוד את הדברים נכון, שיגיע הזמן וילמד קבלה, ידע איך ללמוד ולהבין את הדברים נכון, את כל המושגים, וכל ההקדמות, בצורה אחרת לגמרי. לכן מהראש אומר, הרבה זה בעצמו הקדמה ללימוד קבלה. ליקוטי הלכות, לחזור על זה וללמוד הרבה את הספרים. אז האדמו"ר מקומרנה כתב פירוש שנקרא אוצר החיים, וזה פירוש על תרי"ג מצוות, ממש על כל מצווה ומצווה, מביא את הדין שלה, את המקור שלה בתורה, את ההלכה שלה, טעם שלה, ואת הסוד על פי הקבלה. ואמר שמי שילמד את החיבור שלו בעיון, הוא לא יחזור בגלגול. ערב לו שהוא לא יחזור בגלגול. למה? כי הוא השלים את נפשו מכל פרדס התורה. אוצר החיים. אין פה. אבל זה מאוד קשה להבין. כי זה קבלה. כשהוא מגיע לעשות זה הכל קבלה. אז צריך ללמוד מושגים על מנת להבין את זה. ואם עושה בגרסה? הוא כותב שם בעיון. למה אכלת אותה? בעזרת השם אתה תלמד, תבין, אתה תדע. כן, מה רבנו רצה? שניטל בכל חלקי התורה, לא. בעזרת השם. הרב, מה זה רמז דרש? מה זאת אומרת, מה זה? איזה חלק זה בלימוד תורה? דרש זה מדרשים, כל הדרש. ורמזים זה, אני אגיד לך מה, לדוגמה, אתה מסתכל אור החיים הקדוש שהוא כותב שם את הפירוש של הפסוק, ואז הוא מביא ובדרך רמז נראה לבאר על מה זה מרמז. הנקודה היא שאומר הקומרנה שאין לך את זה על כל מצווה ומצווה. פה יש לך סוד, שם יש לך דרש, בפירוש הזה הביא לך רמז, אין לך מסודר על כל מצווה ומצווה, פשט, רמז, דרש וסוד. אז הוא הביא את זה. איפה זה נרמז, מה הדרש שלו, מה ההלכה שלו ומה הסוד של הדבר הזה. חוץ מהסוד אפשר להבין הכל? כן. כן, בגדול. אפשר להבין. גם סוד בעזרת השם תבין. פלל השם יתברך, תלמד קצת, תבין, מה, לא בשמיים מי ולא מעבר לים. אם אתה לומד ליקוטי מוהר"ן, למדת את כל הסוד שלו, זהו. כן. הכל מקופל. נכון. גם הקומרנה בפנים. הכל שמה. מה שתלמד ליקוטי מוהר"ן, ליקוטי הלכות, איפה כל ספר שתפתח, תוכל להבין. כל ספר שתפתח תוכל להבין. גם לא נחזור בגלגול? ודאי שלא תחזור בגלגול. ודאי, זהו, נגמר. הוא לא ייקח בן אדם לפני שהגעת, אבל תיקח את העצות שלו, אוצר של יראת שמיים, למה לא תהיו להיטים אחריו, למה לא תקיים את העצות, מה שרבנו רצה. אז אחד מהעצות זה לטייל בכל חלקי התורה, ללמוד כתבי אריזה, ללמוד חסידות, ללמוד שין, ללמוד ספרי רבנו בהתמדה, זה אחד מהציוויים שלו. בכבוד, רבותיי, סעיף זין. פעם אחת אני למד אותו את כל זה, והוא לא יחזור בגיל. לא טוב ללמד אותו את זה אם הוא לא דתי, זה לא טוב. רק פעם אחת. אבל זה לא טוב ללמד אותו את זה. אתה לא יכול ללמד בן אדם אם הוא לא... זה בעיה. הבן אומר, זה יכול להיות כמו פגם הברית. אם אתה נותן לבן אדם משהו שלא מתאים לשכל שלו, אז זה כמו פגם הברית. אז לא לענות את הייחודים, סרטונים קצרים של ייחודים בדיסק-און-קי? לא. בדיסק-און-קי? לא. ביוטיוב. זה לבחורים. לא. כן, גם לא אמרנו שום דבר, על מה אתה מדבר? לא אמרנו שום דבר. סעיף זין. וזה פירוש חמת מלך... מה שרבנו אמר שבא שהמשך בתיקון שלהם. כן. זה כאילו מי נחשב? מה זה מי נחשב? אחד שמגיע לרבנו כל שנה וזהו? לא, אבל רבנו אמר מפורש שעל שתי כיתות הוא מרחם, על כיתה שלא יכלה להתקרב אליו, ואחד שהתקרבה אליו וקראה את עצמה על שמו ולא צייתה אותו. אז אתה רואה שיש גם בחינה כזאת.
אז הם יכול... גם הם מול... רגע, אתה רואה שיש בחינה כזו שנקראים על שמו, אבל לא צייתה אותו, ואתה רואה שרבנו אומר שמי שיבוא אליו, אז הוא יוציא אותו מגיהנום, אז משמע הוא נכנס לשם. אתה מבין מה אני מנסה להגיד? נכנס לכיתה הזאת? לא, נכנס לגיהנום. איך הוא נכנס לגיהנום? אם הוא יבוא לקבר ויגיד תיקון הכלל, אז הוא יקבל הבטחה שהוא יוציא אותו מגיהנום. משמע הוא נכנס לשם. למה הוא נכנס לשם? אתה מבין? מהאנשיו האמיתיים לא ייכנס לשם בכלל. לא ייכנס. למה? הוא ייקח את הדברים ברצינות, בהתמדה בתורה, בהתמדה בתפילה והתבודדות, בקדושה, שבעת הנרות, שמחה. אז הוא יהיה במקום אחר לגמרי. יהיה מילה מדבב צדיקים. יהיה מילה מדבב צדיקים. מוליך אתכם בדרך, הפשוט שבאנשה אני מוליך אותו בדרך של צדיק גמור. לא פחות, הרב, לא פחות, אבל יכול להיות אם מושג מישהו שקוראים לו למדבר ויש יותר מלמדבר, כי כתוב לא פחות. כתוב שיש 72 שזה למדבר בארץ ולמדבר בחוץ לארץ. אבל בסדר, אפשר להגיש מועמדות. ובעזרת השם, שיתפנה. תיכנס. מה אתה אמר, נחשון? תגיש. למה לא? אני בטוח שתיכנס ותתה מהראש בעזרת השם. נחשון. טוב, גילינו עכשיו, תמחוק כדי שמחה מהמצלמה. שזה יישאר עד. למה בן אדם שהוא בהסתרה, הוא יכול לפעול יותר משהוא בגילוי. בהסתרה. זה החלבן סיפר, לפני שהוא התפרסם, יכל לפעול הרבה ישועות ולבטל גזרות, ברגע שכבר נהיה פרסום ואנשים כבר התחילו לבוא, אז זה כבר יותר חלש וצריך הרבה יותר להתאמץ. אז לכן, מה הקדוש ברוך הוא עושה כדי להחזיר את זה, שהוא יוכל לפעול יותר, מקים עליו מחלוקת, ואז זה מכסה אותו. המכסה שמיים באביב, מכין לארץ מטר. צדיק הוא נקרא שמיים. יש שמיים שיש לו אבא ויראה, מכסה שמיים, מכסה את הצדיק באבים, זה כל ההסתרות והמחלוקות, המכין לארץ מטר כדי שיוכל להוריד שפע. ככה רבנו אמר. אז ככה הוא מחזיר אותו חזרה למצב של הסתרה. אז זה תורה אחרת, שלפעמים הוא לא עושה את זה בכוונה, ככה שנבח עושה, ולפעמים יש תורה שהוא עושה את זה בכוונה. תורה סמך אומר הוא עושה את זה בכוונה. שהוא כן חפץ בזה, יש הצדיק שלא חפץ בביזיונות, אבל זה נמשך ממילא ככה שהוא רוצה, ויש צדיק שעושה פעולות על מנת שימשך עליו, והוא רוצה להעלים את עצמו. זה ביזיונות, אבל הוא מסתיר את עצמו בקדושה גם? מה הכוונה מסתיר בקדושה? בכוונה, מה זה שהוא צדיק נסתר? שהוא מסתיר את עצמו גם כאילו מבחינת המעשים, לא? כן, מסתיר את עצמו. רבנו גם מביא שצדיק נסתר לפעמים בגלל שהדור לא מגיע לו, אז הוא בעצמו מרגיש שהוא כאילו, הוא לא כלום, הוא לא שום דבר, אז הוא לא הולך מעבר שיעורים ולא מחזק לו, כי יכול, הדור לא מגיע לו. לא כי הדור לא מגיע לו, כי הוא לא מאמין בעצמו. כן. כי הוא לא מאמין בעצמו ויש פה בעיה, בגלל שהוא לא מאמין בעצמו, אז הוא לא הולך ויש פה, והדור משלם על זה. זה מוזר. הפוך. להפך, אם הדור באמת לא מגיע לו, הוא חייב צדיק כזה. נכון, לכן אמרתי לך, זה לא מהצד שהדור לא מגיע לו, זה בגללו. זה הפוך. זה בגללו, כביכול השם מביא לו בשכל ככה, בגלל הדור, לא? לא, כי בגלל שהאמונה שלו בעצמו חלשה. אז השם יתברך מקים עליו חולקים, יאללה תצא מעצמך, תתחיל לדבר, תתחיל לצאת, תתחיל להאמין בחידושים שלך, לא מאמין בחידושים שלו. מה אתה שואל? איך זה הסתרה? מה הסתרה? איך הוא מוצא את עצמו אם יוצא? מי? צדיק. מה זאת אומרת? ילך, ישפיע והכל, אבל זה לא אומר, יכול להיות שהוא עדיין בעלמה, הראש אומר מפורט, צדיק נסתר, זה לא ללכת עם בגדים קרועים, בלויים ואיזה קסקט או משהו, יכול להיות אדמו"ר מאוד גדול, והוא נסתר, כי לא מחזיקים ממנו. לא יודעים שבדרגה, או מבזים אותו, או לא מחזיקים ממנו, או הוא נחמד וזה, התחזקות, יש בוא תשמע, יש רבנים למדים יותר עמוק וזה, ומוארוש עד עכשיו בהסתרה. עדיין נמצא בהסתרה בעלמה. יש אחד הוא נעלם יותר, יש אחד נעלם פחות. זה צדיק נסתר, זה צדיק שהוא יכול, הוא רע והכל, ולא כמו שאנחנו מכירים, תלך ברחוב, אתה רואה את זה, את הבלוי את זה, זה צדיק נסתר. זה לא רק כמו שאנחנו מפרשים, יכול להיות ממש צדיק, עם הנהגה, עם הכל, אבל הוא נקרא נסתר, כי לא מחזיקים ממנו. לא מחשיבים אותו בכלל, ולא יודעים מה המעלה שלו. אתה רואה לעצמך הצדיק הזה, שהוא בכלל לא נמצא פה, נמצא רק בעולמות עליונים, ואם היינו טיפה אוחזים איפה הוא אוחז, היו מתבטלים אליו כולם.
אז הוא כל כך מעלים ומסתיר ומתנהג כמו איזה אבא טוב וכולי. הבן הוא הראש של הצדיקים הנסתרים מרוב העלמה. מרוב העלמה שיש עליו. העלמה על הכתבים שלו, על התיקונים שלו, על הדיבורים שלו. לא יודעים שזה הדיבורים של הדור, שיבוא משיח, אז הכל כבר יצא, המשיח ידבר מהדיבורים של רבנו, ויגלה את העצות של רבנו, אז כבר לא תהיה בחירה, ולא יהיה העלמה, ולא יהיה הסתרה, אז כבר ירגישו את הנעימות של העמקות של העצות שלו. אבל עכשיו גם כשאתה קורא, אנחנו קוראים את הדיבורים, עדיין יש העלמה לנו, גם מי שכן זכה קצת להכיר ולהתקרב, רוצים, על כל פנים רוצים, אבל גם אנחנו נמצאים בהעלמה, וגם אנחנו צריכים לחפש, כמו שאומר רבי נתן, גם אנחנו צריכים להמשיך לחפש, איפה הרוח הקודש של הצדיק, איך זוכים להרגיש את הנעימות של הדיבורים שלו, להתעורר מהדיבורים, דיבורים המעוררים, למה לא מעורר אותנו, לא מתעוררים, לא מקבלים חיות, לא מתבטלים מהדיבורים האלה. רבי נתן אומר שהם היו תלמידי בעל שם טוב הקדוש, היו בחיים, היו רואים את הדיבורים של רבי נתן בעצמו, את הכתבים בליקוטי ההלכות, את הדרשות, הייתה מתבטלת להם הבחירה לגמרי. איזה דיבורים יש שם, אומר, הדור שלנו כל כך הקליפות, הכל הגשמי, וכל התאוות שיש, אז אתה יכול לקרוא גם דבר שיבטא לך את הבחירה, ולא מבטא לך את הבחירה. תבין באיזה דור אנחנו נמצאים. והוא אומר, ואף על פי כן, יש לי איזה הלכה כזו, איזה כתב, שגם לדור הזה הם יקראו אותו, תתבטל הבחירה. זה רבי נתן. אתה רוצה שתתבטל הבחירה, צפניה? כן. אתה רוצה לבטל את הבחירה? למה לא? וואי. אתה כבר לא תבוא פה לשיעורים, כבר זהו. יש הרבה כתבים בליקוטי ההלכות, ככה, אתה קורא, באמת, אתה עם כל השיגעונות שלך, כל זה מיישר אותך. נכון, אז לכן אני אומר, זה מאוד תלוי באדם עצמו, בעבודת האדם, כמה הוא זוכה להשיג ולקבל מהרבי, לכן האדם צריך הרבה להתפלל, ולבקש את השם יתברך שיפתח לו, שיזכה להרגיש את הנעימות של הדיבורים, עוד לא נפתח, תצעק על זה, תחפש. אומר רבי נתן, כל שכן לא זכה למצוא את הצדיק, ילך על 4 מסוף העולם ועד סופו כדי למצוא אותו. אבל אלה שכן מצאו את הצדיק, גם הם צריכים להמשיך ולחפש אותו. להמשיך ולחפש איפה הוא נמצא. איפה, לא רואים, לא מרגישים. כמו שרבנו כותב בתורה י"ז, שהאדם הוא נחלש אצלו אהבה ויראת השם, סימן שנחלש אצלו הקשר שלו לצדיק. זה מה שנחלש אצלו. נחלש הקשר לצדיק, כי מהצדיק מקבלים אהבה ויראה, אז אם נחשך לך הקשר עם בורא עולם, אז נחשך לך הקשר עם הצדיק. מחמת כסילות השכל, ויכול להיות שאתה נמצא אצלו, אבל אתה לא יכול לטעום ולהבין ולראות את אורו הגדול. נמצא אצלו כבר, עזוב אלה שלא הכירו, אלה שלא הלכו, אז לא מדבר על זה. מדבר על אלה שכן הכירו וכן הלכו וכבר נמצאים אצלו, לא יכולים להבין ולטעום ולראות את אורו הגדול. אז צריך להכניע כסילות השכל על ידי אכילה בקדושה, הוא כותב שם. על ידי להתחיל לקדש את עצמו קצת, ואז במילה מכניע כסילות השכל על ידי אכילה, על ידי עבודת השם, להכניע קצת את הגשמיות והחומריות, על ידי תפילה והתבודדות, על ידי צעקות להשם יתברך, שמה השם קולי יקרא ראשי תיבות קושייה, לבטל את כל הקושיות והספקות מליבו, לצעוק, להתגעגע, להשתוקק, לבכות להשם יתברך, שיפתח הלב בדיבורים של הצדיקים, יזכה ללכת ולציית אותם ולקיים את הדיבורים, את כל המדרגות וההשגות שמבוארים בספרים, ושיזכה לבוא לכל המדרגות האלה, עושה מתורות תפילות, לאט לאט מתחיל להיפתח, מתחיל לעלות מדרגה לדרגה. וזה פירוש חמת מלך מלכי מוות. פסקה ז', כי חמתו של הקדוש ברוך הוא בשביל המלכות שהשפילה על ידי עוונותיו, ואיש חכם יכפרנה. אבל מבחינת תלמיד חכם, מבחינת משה הוא יכפר לו. כמו שכתוב, העובר על פשע לשארית, למי שמשים עצמו כשיריים. נמצא כשבא לפני תלמיד חכם, הוא מוציא כל צירופיו לפני התלמיד חכם, והתלמיד חכם הוא בחינת משה, שמשים עצמו כשיריים, כמו שכתוב, והאיש משה ענב מאוד, ועל ידי זה נקרא איש חכם, כמו שכתוב, והחוכמה מאין תמצא. עין, כי הוא עושה את עצמו עין, ענבה ושפלות. והוא בזה יש כוח לתלמיד חכם לחפר, כמו שנאמר, ואיש חכם לחפרנה. איך הוא זוכה לחפר? מכוח הביטול שלו. כי הצדיק הזה הוא בטל ומבוטל אין סוף ברוך הוא, כהסקופה שכולם דורכים עליה. אז במילה הוא נמצא במצב כזה בטל ומבוטל, שאדם בא ועושה את הוידוי מולו, יש בכוחו לעלות ולתקן אותו. ולהרים אותו ללמעלה. ואיך הוא עושה את זה? איך הצדיק עושה את
מה, זה צריך ללמוד איך הוא עושה את זה. הנה, תסתכל, אתה איתי, קורא איתי? איזה עמוד אתה? פה. זה הפה של, על ידי הפה הוא עושה את הכל. גם על ידי הפה של זה שבא להתוודות, וגם הצדיק יכול שהוא זכה להתבודד עמו יתברך יותר ולזכך את עצמו יותר ולהשפיל את עצמו יותר, זה הביא אותו למדרגה הזו. הכל זה סוד הפה. אומר מוהראש, וזה פירוש חמת מלך מלכי מוות ואיש חכם מכפרנה. מה זה איש חכם מכפרנה? כי חמתו של הקדוש ברוך הוא, שזה חמת מלך, מלכי המלכים, בשביל המלכות שהשפיל על ידי עוונותיו. כי כשחוטא חס ושלום, אזי משפיל את המלכות. כי אם היה יודע בידיעה ברורה אשר השם יתברך שם, הוא ממליך מלכותו שם, לא היה חוטא. אבל כן, כשחוטא חס ושלום, בזה הוא משפיל את המלכות. כלומר, מוהראש מסביר את זה, מה הכוונה מוריד את המלכות? מה זה מוריד את המלכות? זה מושג קבלי, להוריד את המלכות שיורדת למטה, מושג קבלי, צריך להעלות אותה. צריך להעלות. איך אנחנו מעלים אותה? למדנו את זה גם בכל לילה יורדת. זה גם מהעוונות של הבן אדם המלכות יורדת, וגם בחצות לילה יורדת לתת טרף לביתה וחוק לנערותיה. יורדת כביכול להוריד שפע לעולמות העליונים. והאדם צריך להעלות אותה בחזרה. על ידי שהוא עושה תיקון חצות והוא יורד על הרצפה, על ידי שהוא עושה לימוד תורה בלילה קצת, על ידי השחרית בבוקר, אחר כך הוא מעלה, עושה תפילת שחרית. הוא מעלה את המלכות. מה השם של המלכות? שם של המלכות זה שם עדנות. שם של המלכות זה עדנות. שם הוויה ברוך הוא זה כביכול תפארת. קודשה בריך הוא שכינתה, קודשה בריך הוא זה שם הוויה, ותפארת זה המלכות. יש בחינה גם של אלוקים, לכן זה גם שם של מלכות. של הדין ואלוקים, שם של מלכות. הוויה זה הרחמים, קודשה בריך הוא. והנקודה היא שהאדם כביכול יכול להשפיל אותה ולהוריד אותה, והוא יכול גם להרים אותה ללמעלה. אחד הדברים שגורמים להעלאה, רבותיי, תביא לי טוש רגע. כן, תראו דבר נפלא. תביא לי נייר חתיכה. אין דבר כזה. רק את הייחודים? כן. רשמת את זה, לא? שימו לב. זה עדנות רבותיי. זה שם של המלכות שהיא ירדה. עכשיו אדם יכול בתפילת שחרית בבוקר. מה, 18? עם שתי חוויות? לא. עם שתי חוויה, נכון. אדם יכול בתפילת 18 להקים את המלכות על ידי שהוא משתחווה ב-18 בהשתחוויה הראשונה הוא מוריד את היוד לאלף וזה שהוא יורד הוא מוריד את היוד לאלף ושהוא זוקף הוא מעלה אותה חזרה. בהשתחוויה שנייה הוא מוריד את האה לדלת ובזקיפה שלו הוא מעלה אותה בחזרה ללמעלה. וכן להוריד A לדלת, להוריד יוד לאלף. בהשתחוויה להוריד יוד לאלף. ועל ידי שהוא מזוקף הוא מעלה אותה ללמעלה כי היא ירדה ללמטה מעוונותיו. וכן השתחוויה שלישית מוריד ו' לנון, והשתחוויה האחרונה מוריד A ליוד. אז יוצא עד סוף תפילת 18 הוא העלה את הכל למעלה ונעשה ייחוד הוויה עדנות. תראו מה זה יהודי שמתפלל 18 משתחווה והוא בכלל לא מודע מה הוא עושה בכל תזוזה ובכל התכופפות שלו. בכל שהוא מזדקף בהשתחוויה. כל השתחוויה. מהיוד לאלף מעלים או מורידים? מוריד את היוד לאלף שתעלה אותה ללמעלה. כל השתחוויה אתה מוריד ומעלה ללמעלה. את האמת שזה יותר פירוט, כי יש בכל השתחוויה 4, 1, 2, 3, 4. בכל השתחוויה יש גם ירידה של גוף וראש וגם עלייה, אבל לא ניכנס לזה. גם במודים, מודים אנחנו לך שאתה הוא השם. כן. ומה זה מוריד? מה? מה זה מוריד כאילו הגוף והראש? כן. מה זה כאילו גם
לא, בכוונה יש עוד כוונה, ששם זה מחולק לגוף וראש באמת, זה עוד עניין, אני לא נכנס לזה, אבל פה זה כוונה כללית של עצם ההשתחוויה של י' ועצם הזקיפה מעלה א', בלי להיכנס לפרט של הגוף וראש, זה עוד עניין. בסדר? מה העניין שאנשים משתחווים דרך הדרך? זה גם מובא בגמרא שמשתחווים עם ברכיים, אשכנזים נוהגים את זה. אני לא רוצה להיכנס יותר מדי, אבל גם פה רואים מה זה סוד שחז"ל דיברו בסודות והשתחוויה, כמו חיביה, כמו נחש, כי כביכול על ידי השתחוויה אדם יכול לרדת לקליפת הנחש ולעלות משם הניצוצות של קדושה. אז הצורת הביטוי שאתה יורד לשם, זה ניכר על ידי סוג ההשתחוויה שלך. ויש אומרים, לא צריך ברכיים. מה הכוונה לא צריך ברכיים? כי אנחנו לא מסוגלים לרדת לנחש, לעלות משם, כי זה מסוכן. אז לא עושים את זה עם ברכיים, אתה מבין? אז זה מחלוקת, גם בסוד זה מחלוקת איך ראוי לנהוג. אבל כל אחד ינהג כמנהגו, על פי ההלכה. הנקודה היא מה אנחנו פועלים, רבותיי, על ידי תפילה שלנו, על ידי השתחוויה שלנו. עכשיו, האם לעשות את זה בפועל, זה רק מצד הלימוד, אני אומר לכם. כדי להבין, אתם יכולים, הוא מביא את זה כביכול, אתה רק רואה י"א, אתה לא מבין מה זה הי"א הזה. אתה רואה י"א בתפילת 18. נכון? מה? הספרדיים? נכון, אבל אתה לא מבין מה זה, הם לא אומרים לך מה לעשות. מה? הנה, אתם רואים? כתוב פה י"א, אבל אתה לא מבין מה זה הי"א הזה. פה כתוב לך י"א, עכשיו בוא תסתכל לפה. יש לך פה ה' ד' ופה עכשיו אתה הולך למודים. הולך למודים, מה יש לך במודים? מה מולד במודים? ו' נון. ובהטוב שמך יש לך פה ה' י'. אבל הם לא מסבירים לך מה זה. הנקודה היא רבותיי, כמו שאמרנו. בהשתחוויה עצמה. איך? למה הוא כותב את זה אחרי ההשתחוויה? איפה ישים לך את זה? בהתחלה, שם את זה בסוף. למה בהתחלה? למה בהתחלה? חייב בהתחלה, לא? אבל אתה בהתחלה רק היוד יורדת לאלף, באלף זה למטה. ואחר כך אתה צריך להעלות אותה. אז בסוף אתה מכוון כאילו את הכל, זה מה שהם הביאו, אבל הם לא נכנסים עכשיו להסביר לך את המהלך. זה לא ספר קבלה של כוונות, אבל זה באופן כללי. עכשיו אם אתם שואלים לעשות את זה, אם זה בא לכם ממילא, כדרך אגב זה בא, אז אפשר לעשות את זה. אם זה עכשיו אתם מתחילים רגע, המלכות בזה, עכשיו רגע אני מוריד, מה אני מוריד? י' איפה אני? בי' ד' אז לא. תפילה בפשטות, בתמימות, זה העיקר, רבנו לא אמר כמה, אבל אם זה בא לבן אדם, הוא כבר רגיל בדבר הזה, וזה בא לו אוטומטית שהוא משתחווה, מוריד י' מעלה א', זה בא לו לבד ככה, והוא מבין שהוא רוצה גם לעלות מחמת עוונותיו, ככה השפיל את המלכות, ועכשיו הוא עושה תשובה ומעלה את הכל למעלה, אז ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד בעזרת השם. זה גם כל הקהלות של הראש אומר? מה? כאילו זה רק אם זה בא לאדם בפשיטות? כן, אם זה בא לו בפשיטות, בא לו ממילא ככה, אז ברוך השם. התפלל הרבה להשם יתברך, לכן צריך ללמוד. מה ראש אומר? צריך ללמוד, ואתה מתפלל לבורא עולם, ומתבודד ומזדכך. ממילא גם הדברים יוכלו לבוא לאדם בלי להתעכב ובלי להתאמץ, יבוא לממילא. הרבה פעמים הוא אומר לך בדברים. הרבה פעמים הראש אומר לך בדברים. תמיד זה הלשון שלו, מכוון ככה. כן, אבל זה לא בהכרח שצריך לכוון. רק בשחרית. מה רק בשחרית? לא, כל 18. כל 18, אז למה דווקא בשחרית מעלים את כל התפילה מעלה? כל תפילה אתה מעלה בצורה מסוימת, אבל בכללות שלה זה שחרית, כי אחרי מה שהיה עבודת הלילה, שהיה ירידה בלילה, אז העיקר, לכן תפילת שחרית היא ארוכה, כי עיקר העבודה היא נמצאת בשחרית, תפילין וכו'. בהזדמנות, תתחתנו בלי נדר, נעשה לימוד. בסדר? בעזרת השם. הראשון? שאתה נזכה? אני לא יודע אם הראשון ידידיה, אבל כדאי לך להיות בעזרת השם. זה מה שכתוב בגמרא שכשאדם לא משתחווה במודים, אז השגרה שלו נהפך לנחש. נכון. כי הוא היה יכול לעשות מידה כנגד תיקון, ולהוציא את מה שהיה צריך להוציא מבטן הנחש, אבל הוא לא עשה את זה. אז מידה כנגד מידה, תהפך לנחש. הלאה רבותיי, בואו נתקדם, מה השעה?
10:15. 10:15. בנימין. הזמן לא זז. כאילו התחלנו מעכשיו, צודק. אז זהו, אז זה שדיברנו פה כביכול מושג קבלי שהמלכות נמצאת בגלות וצריך להקים אותה, אבל מהראש מסביר את זה בפשטות. מה זה מלכות בגלות? מה זה שאדם עושה חטאים, המלכות כביכול יורדת לגלות, לקליפה, לנחש, לגויים, לעקום? מה הכוונה? אלא מהראש מסביר שאדם חוטא. למה הוא חוטא? כי הוא לא מרגיש מלכותו יתברך, המרגיש מלכותו יתברך לא היה חוטא. וכיוון שחטא, אז הוא סילק עוד יותר את המלכות של השם יתברך על עצמו, הוא לא ממליך את הקדוש ברוך הוא עליו, לכן הוא חוטא. ואיך ממליכים את הקדוש ברוך הוא? שיש לך איזה תאווה, איזה יצר הרע, ואתה אומר לא, זה אסור ואני עושה את רצון השם יתברך, ברגע זה המלכת את הקדוש ברוך הוא עליך, זה מלכות. כי אם היה יודע בידיעה ברורה אשר השם יתברך, שם הוא ממליך מלכותו, שם לא היה חוטא, ועל כן כשחוטא חס ושלום, בזה הוא משפיל את המלכות. ועל ידי זה גורם חרון אף שהוא חמת מלך, כי כל זמן שיש עבודה זרה בעולם, חרון אף בעולם אין שם, אז עונשו שבא אליו מלאך המוות, מלאכי מוות, כי הוא היצר הרע והוא המלאך המוות. כשאחד חוטא חס ושלום על ידי היצר הרע, הוא ממשיך על עצמו באותו זמן את מלאכי מוות, שהוא דבר אחד כנ"ל. וזה שאמרו חכמינו הקדושים, ואל יקדמוך רגליך לדבר עבירה, שמא יקדמוך מלאך המוות. עיין שם, כי על ידי עבירה הוא ממשיך על עצמו את המלאכי מוות. ואיש חכם יכפרנה, מבחינת תלמיד חכם מבחינת משה, הוא יכפר לו, בזה שילך אל חכם כנ"ל. על ידי זה יתכפר לו ויומתק ממנו הכל. כי החכם יחזור ויקשר ויכלול אותו בו יתברך. וזה שדרשו חכמינו הקדושים מפסוק זה, דרש רבי פנחס בר חמא, כל שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך אצל חכם ויבקש עליו רחמים. למה ילך לחכם ויבקש עליו רחמים? למה ילך לחכם? שנאמר חמת מלך מלאכי מוות, פרשה שהיינו צר שבא לו חמה מאת המקום, מלאכי מוות היינו חולה שנוטה למות, ואיש חכם יכפרנה ייקחנה. כלומר, מה עושה פה התלמיד חכם? יחזור ויקשר ויכלול אותו בו יתברך, כי אתה התנתקת ממנו יתברך על ידי העוון שעשית וסילקת מלכותו יתברך, הוא יבוא ויקשר אותך בחזרה, זה שאתה עושה וידוי יחבר כל מה שהפרדת. וזה שאמרו חכמינו הקדושים תלמיד חכם, אפילו מלאך המוות אוהבו, כי התלמיד חכם שהוא מבחינת, אתמול דיברנו מזה, על מלאך המוות שהוא אוהבו. כי התלמיד חכם שהוא מבחינת משה נכלל בו יתברך לגמרי, ועל כן אינו מתפחד ממנו כבר כלל. וזה שאמרו חכמינו הקדושים שלא נתיירא משה ממלאך המוות, ואדרבה מלאך המוות היה מתיירא ממנו, עיין שם. זה המדרגה של התלמיד חכם. עכשיו, התלמיד חכם שהוא לא משה רבנו, אבל משה רבנו התפשטותו בכל דרה ודרה, ויש לו איזו בחינה של משה רבנו, מהבחינה הזו יוכל לפעול איש חכם יכפרנה, ולגרום כפרה לבן אדם, ולחבר אותו לכל מה שהוא הפריד וניתק את עצמו. למה? כי כשבן אדם חוטא, רבותיי, בן אדם חוטא, הוא מקלקל את כלי המוחין שלו. ורבנו כותב בתורה ל"ו שהאור העליון יורד מלמעלה, אור פשוט, ואתה הצייר כביכול לצייר את הכלי, ואם הרסת את הכלי על ידי שפגמת במוחין שלך, אז מה יקרה? האור יכול להצטייר לכללה. המוחין, לפי תפיסת המוחין של האדם. אם המוחין שלך טובים, ואתה שומע לעצמך, או על כל פעם עסקת בתשובה ותיקנת את עצמך, האור יצטייר לברכה. אם המוחין שלך מקולקלים, אתה הורס אותם על ידי הסתכלויות לא טובות, ערעורים לא טובים וכו', האור שירד יצטייר לכללה. לכן בלעם שרצה לקלל את עם ישראל, מה הוא רצה? הוא רצה לעלות עד האור העליון הזה ולתת שם ציור של כללה. הוא לא הצליח. הנה ברך לקחתי וברך לא אשיבנה. כלומר הוא רצה לעלות עד למעלה, אבל ברך לקחתי, הוא כבר לקח את האור מצויר לברכה, לכן הוא לא צריך לקלל את עם ישראל. הוא רצה לעלות עד האור העליון ולצייר, לתת כלי לאור, כי זה אור פשוט. הוא רוצה לתת את הכלי של הכללה. מה זה כללה? לתת כלי של כללה, האור ירד לשם ויהיה כללה לעם ישראל חס ושלום. אבל מה הוא עשה? הוא עלה עד למעלה וכבר בורא עולם עשה לו תרגיל שכבר האור היה מצויר לברכה, כבר היה שם כלי של ברכה, לכן הוא לא הצליח. אתה תקבע. למי? לבלעם או באופן כללי? בכללי אתה תקבע, האור יורד, אתה רוצה ברכה? קדש את עצמך. האור העליון פשוט, הוא יורד למטה, הוא משתלשל. הוא משתלשל ואתה בא עם הכלי, עם כלי של ברכה או כלי חס ושלום של כללה. קדש את עצמך, במיוחד במחשבות, על ידי זה האור שלך מצטייר לברכה. אם לא, האור יכול לצייר לדבר לא טוב. החיים לא
אחד, כן, זה תלוי בבן אדם, זיקח את עצמו, אדם זיקח את עצמו. מה עשה בלעם? ברגע שהוא ראה שהוא לא מצליח, בלעם לא מצליח להוריד כביכול את האור עם ציור של כללה, מה הוא עושה? הוא אומר לבלק, תשמע, עכשיו תבין את הסוד, הוא אומר לבלק, הוא ניסה לפעול כל מיני פעולות והוא לא הצליח, הדרך היחידה זה שהם ירסו לעצמם את הכלים, בואו נהרוס להם את הכלים שלהם, הכלים זה המחשבות שלהם, קדושת האדם, אם תהרוס להם את הקדושה, אלוהים שלי שונא זימה, ממילא האור יצטער לכללה. וזה מה שהוא עשה, שהכשיל אותם בבנות לא צנועות, ואז הם נפלו בקדושה, וזה הרס את כל הכלים, האור ירד, ונעשה שם הכללה. זה, כלומר, יעצך, מה העצה שבלעם יעץ לבלק להכשיל אותם בזימה הזו? להרוס להם את הכלים, זה הסוד. עכשיו רבותיי, למה אני אומר לכם את כל זה? מה זה תלמיד חכם? מה זה צדיק? הצדיק, איך הוא ממשיך ישועה לבן אדם? בא אליו בן אדם. הוא רואה שהבן אדם הזה הרס את הכלים שלו. הבן אדם, לא יכול להיות בן אדם רחוק, יכול להיות שלוש אותו, יכול להיות כן ונופל, כל מיני דברים. הוא רוצה להמשיך לישועה, חסר לישועה. מה הוא עושה? הצדיק הזה יכול לעלות עד למעלה, וכבר לצייר לו את האור לברכה ומוריד לו ישועה. כלומר, הוא משתמש עם הכלי שלו, הצדיק משתמש להוריד ישועה עם הכלי של הצדיק, ולא עם הכלי של אותו בן אדם, כי הכלי של אותו בן אדם הרוס. אז הוא עולה למעלה, ומצייר את האור עם הכלי שלו, מרוב קדושתו, ומוריד לו ברכה כבר. הוא עוקף את כל הבלגן. מה שבלעם לא הצליח. מה שבלעם לא הצליח. הפוך, כאילו בלעם ניסה לכללה לעשות את זה. הצדיק עושה את זה לברכה. לוקח את הכללה, הוא ניסה לקחת ברכה להפוך לכללה. בא הצדיק, לוקח כללה, הופך לברכה, הוא מצייר את זה, הוא קובע. הצדיק עושה את זה על ידי בידוי דברים, אבל... הצדיק עושה את זה בדרכים שלו. לא, אבל אותו האיש שבא לדבר עם הצדיק, על ידי הבידוי... זה גם בחייה של וידוי דברים, חסר לי פה, חסר לי שם, צריך זה, צריך שם, נפלתי פה, נפלתי שם, רוצה ילדים, רוצה אישה, רוצה חתונה, לא משנה מה ככה, הוא בא אליי עם וידוי מסוים, זה גם סוג של וידוי. הוא בא עם חיסרון. הוא בודק למה מגיע לו החיסרון הזה, עולה למעלה, מצייר לו את האור לברכה ומוריד לו. תראה מה זה תועלת בהתקרבות לצדיקים, כי הם מציירים את האור לברכה. הם עושים את העיקוף הזה. ולא רק, הם מביאים את האדם שגם הוא, הכלים שלו יתחילו להסתדר, בונה לו את הכלים. על הדרך כבר עושה לו, מחבס אותו, מתאר אותו, מנקה אותו, מקדש אותו, בונה לו את הכלים שגם הוא צריך לברכה. ואיך הוא עושה את זה? זה שמלמד אותו לדבר עם השם יתברך, כי הדיבור עם השם מזכך את כל המוחין, בונה לו את המוחין מחדש. וכמה שאתה צדיק יותר גדול לראש בית או כל מיני דברים כאלה? יותר גדול, יכול להגיע יותר למעלה, יש דברים שכביכול מטפסים, אז ממילא האור שמה הוא... כלומר, הכלי למטה שלו מקולקל, הוא צריך לעלות ללמעלה ולרדת, להוציא אור יותר, כמה שהוא גדול יותר, הוא יכול לפעול יותר. ואם הוא מגיע ליחידי הדורות, אז בכלל. ודאי שזה בכלל. אם זה... לא, בכלל כאילו... ודאי, נכלל. אחד באומן, ראיתי אותו כאילו, וזה... נראה עבירות, וזה עושה לפני שנה באתי באומן, לעשות עבירות. באתי באומן לעשות עבירות וזה, באתי, אמרתי תיקון הטלב וזה, ברור בשביל חזרתי בתשובה וזה, ותפך, הוא בא באמת... זה לא הגיע לי מה, יש לו את כל העולם, הוא בא רק בשביל תל לא קשור, לא, הוא בא לאומן, הוא בא בעיקרון לעשות... הוא לא מטסים, הוא טסים כולו. ובסוף רבנו בא סיבב איתו, שהוא יחזור בתשובה, והוא אחד ממקום לא פשוט. חרדי כאילו... בקיצור, צייר לו את האור לברכה כבר שמה. הוא בא אליו עם כלי כזה. ושמעתי כל מיני דיבורים כאלה של אנשים, זה לא סיפור ראשון. אבל הם באים, לא, גם עכשיו, והם באים במציאות מסוימת, לדבר מסוים, אבל רבנו פועל איתם כל מיני פעולות, יכול להיות שמרגישים את זה מיד, ויכול להיות שאפילו אחרי כמה שנים רואים את התוצאה של זה, אבל ודאי שהוא פועל את הפעולה. יש כאלה שלזכך את הכלים שלהם זה לוקח זמן, וצריך לעשות את זה בחוכמה גדולה. אבל יש כאלה שבאים לאומן ושוכחים את זה, כאילו איך את מה הם שוכחים? כאילו זהו, אבל ממשיכים בחיים, אם לא יודע מה, חב"דניקים, לא יודע, שוכחים את זה. כן. גם זה צריך זכות. כמובן שהם יקבלו את התיקון שלהם. אבל גם זה צריך זכות, זה מה שאמרנו בהתחלה מרבי נתן, שגם אחרי שאדם נמצא אצלו, ולא זכה לטעום ולראות ולהבין נורא גדול, אז הוא, לפחות שישאיר אותו האמונה, האמונה בצדיק תשאיר אותו. אבל לפעמים גם אם זה לא, אז הוא פשוט הוא עוזב. נופל מהיכל הקודש, אבל הנקודה היא שאדם הרבה יתפלל, גם שהוא שם, לא זהו, אני כבר זכיתי, לא יהיה חזק בתפילה, כמו שם תקרב אותי לצדיק, תזכה אותי להיות מחובר איתו,
שיזכה לאהוב אותו, שיזכה ללמוד את ספריו, להתמיד בהם, להבין אותם, לזכות להשגות והמדרגות שכתוב לו בספרים, שיזכה להרגיש את הנעימות והמתיקות של הדיבורים שלו, שאני לא יעזוב אותו לעולם, לא בעולם הזה ולא בעולם העליון, וכל הילדים שלי וכל יוצאי חלצה ילכו גם בדרך הזו. להתפלל על זה, לבקש את השם. הרב, הראש בית שלנו הוא רבינו, או שהוא גם מישהו חי? וגם מישהו חי. בכל דור יש ראש בית, גם שהוא חי. גם מישהו חי, אבל כן. אז רבינו... וגם רואים את זה בליקוטי תפילות, שבליקוטי תפילות הוא מבקש שם רבי נתן, ותזכני לראות את הראש בית שבדור וכו'. אז איך זה אומר שרבינו הוא ראש בית, אבל גם מישהו חי הוא ראש בית? זה לא סותר, צריך שאחד יהיה נפטר ואחד חי. אחד למעלה ואחד למטה. כמו שמשה רבנו אומר למרדכי, כן? הנה, משה אומר למרדכי, על הגזרה שהיה, אמר לו, יש צדיק למטה, הוא בא לאליהו הנביא קודם כל, שאליהו הנביא הלך מהאבות, אברהם, יצחק ויעקב, יש גזרה וכו', מה קרה, נהנו מסעודתו של תורשה, השתחוו לצלם, נו אז מה לעשות, אז הם חייבים בזה. עבר ככה אליהו שהגיע משה רבנו, תראה, התחייבו עם ישראל, כליה למקום, מה קרה, השתחוו בצלם וכו'. אמר, טוב, יש איזה צדיק למטה, אומר, כן, מרדכי, לך תגיד, הוא יפעל מלמטה, אני אפעל מלמעלה, ויחד נבטל את הגזרה. אז אתה רואה שצריך את הבחינה הזו של גם למעלה, שהוא פועל מה שהוא עושה, וגם למטה, מעורר נשמות ישראל מעשה, ויזעק מרדכי זעקה גדולה ומרה, ועורר את נשמות ישראל בתשובה ובתפילה ובבחייה והתעוררות לימד אותה, מתפלל השם יתברך וכו'. וביטלו את הגזרה, אז צריך למעלה וצריך למטה. והצדיק שלמטה מקרב אותך לצדיק שלמעלה, כי בלי הלמטה לא היית יודע מזה שלמעלה בכלל. ולא היית יודע איך מתחברים ואיך מתקרבים ואיך מצייתים, מה הראש כל הזמן, אם היית רואה מכתבים שלו, כל הזמן יש לו מכתב יומי, לא רק מכתב בשאלות ותשובות, מכתב יומי שכותב ומחזק, וכל פעם מקרא משנה גמרא מקדש, ואני לא אעזוב אתכם עד שאני אצא מזה העולם, עד שיצא מזה העולם, כל יום למדת מקרא משנה גמרא, כל הזמן מעורר את הנקודה הזו, התבודדת כמה דקות לימוד ספרי רבנו, להיות חזק בזה. מה אתה רואה? שהצדיק, כביכול החי, הוא בא לעורר אותך להקשיב לצדיק שנפטר. כי הוא אמר את מה שהוא אמר, אבל כאן באמת יכולים לקיים ולציית ולהתמיד, אפילו שאנחנו יודעים. אלא המטרה של צדיק חי זה כביכול, כמו שכתוב, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. מה ההבדל בין שופט לשוער? לשוטר. מה בין שופט לשוטר? שופט הוא כביכול קובע נגיד את הגזר דין, ושוטר הוא מה? הוא בא לבצע את זה. אז נכון שיש צדיק גדול שאומר לך ככה וככה וככה, אבל צריך שיהיה עוד אחד מלמטה שיבוא וידאג שאתה תבצע את מה שהוא אמר. טוב, אתה יודע, התבודדות, נכון? שמחה, תדון לקו זכות, תלמד ספרי רבנו, אבל צריך שמשנו למטה, נו עשית, מה קשה לך, מה חסר לך, מחזק אותך, מעודד אותך, נותן לך עצות, נותן לך, חייב את שתיהם. וכמובן, כל הזה שלמטה מקבל את כוחו מזה שלמעלה. כי רבנו אמר, הוא לא רוצה להיות רק למעלה, עיקר הצדיק האמת, זה לא שהוא עולה למעלה, אלא שהוא נשאר למטה. שישאר אחריו ילדים, ישאר אחריו תלמידים, ישאר אחריו ספרים, והם הוגים, ועל ידי זה שהם הוגים בספריו, והם מלמדים את עצותיו, אז הוא נמצא שהוא גם למעלה וגם למטה. אז הוא חייב מישהו פה למטה, כדי שהוא יוכל להמשיך את הדעה שלו פה בעולם התחתון, ולא רק להימצא למעלה. הצדיק שלמעלה, הראש בית שלמעלה זה רבנו? כן. כן. משה רבנו, לא יודע מה. רבי נתן, מה? אבל זה בחינה של נשמה, זה בחינה של נשמה. זה בחינה של 5 בחינות. והבחינה האחרונה... זה אותה נשמה, כאילו, זה נשמת רבנו. לא, ודאי שיש משה רבנו ויש רבי שמעון והארי ודאי שיש, אבל זה 5 בחינות, 5 בחינות. לא, אבל שאר הצדיק כמו רבי נתן ומוארו. הם נכללים שם ברבנו. הם נכללים ברבנו והם קיבלו מתנות מרבנו והם יכולים להמשיך לעסוק בתיקונים של רבנו, שהוא נותן להם תפקידים. כל הצדיקים החיים פה, הם גם נכללים ברבנו. תלוי. מי זה פה? תלוי בעבודה שלהם, במדרגה שלהם, תלוי בפעילות שלהם, תלוי, אנחנו לא יודעים, תלוי, אבל כן יש את האפשרות הזו, תלוי באדם עצמו. בקשר שלהם עם הצדיק, בקשר שלהם ללימוד, לקיום, למעשה, וכן הלאה, מה הפעילות שלהם, מה הם עושים פה בעולם. רבי נתן אמר שכולם, שהוא נמצא אצל רבנו ושלא לבוא אליו לציון נגיד? הוא אמר את זה, נכון. לא, אבל זה כאילו הבחינה הזאת שהוא כאילו נכלל ביחד עם רבנו. כן. נגיד מי שהולך היום לציון של מערוש. כן. זה גם ודאי. ודאי. אדרבה, מערוש אומר שהנעימות שאפשר להרגיש אצל רבי נתן, זה נעימות שאי אפשר לתאר ולשאר, אבל זה מערוש, כן. זה הנעימות אצל מערוש? כן. זה הוא.
לעילא ולעילא. הבטיח כל מי שיבוא אליו, כמו בחיי חיותו, שיתעוררו על ידו, כך שיבואו אל קברו, יהיה להם התעוררות גדולה מאוד. אם אדם לא יטעה את עצמו ויבוא לשם ויבטל את עצמו, ויזכה לשפוך נפשו שם, וילמד גם את הדיבורים של הצדיק, יפתח איזה קונטרס, איזה מכתב, ילמד משהו, אז אומר רבי נתן שיש כוח לדיבורים להשפיע עליך יותר מאשר היית לומד את זה במקום אחר. המקום עצמו גורם. ואחרי זה אתה עושה לימוד לכבודו ועושה איזה תפילה, אז התפילה מגיעה, מה אדם יכול לזכות? והוא הבטיח שישמע, לקח את התפילות ויפעל לשעות עבור האדם. זה לבטל את עצמו בציון. מבטל את עצמו, בפשטות, עושה תשובה, עושה וידוי, עושה דיבורים, עושה התבודדות, מכוון שהוא פשוט נשמתו נכללת עם נשמת הצדיק. ומה שהוא אומר לו לעשות, הוא מקבל על עצמו בביטול לעשות. וימשיך, יראה מה יהיה. בעזרת השם. הרב, רבי אלכסנדר זיסקין, אבל איפה זה? איך נתקלל ועוד לא היינו בקבר? כן, כן. תלמד את הספרים בעזרת השם. הרב, תגיד להם מה נעשה, המצב? אתם לא אספו כסף, אין כסף. הרב צריכים כסף. יש פחות משטרות עכשיו, יותר קל להגיע לכל שם. הרכב מתקלקל. טוב, בקרוב בעזרת השם. גם אם תצטרך קצת כסף. אולי שבוע הבא בלי נדע. אולי חמישי הבא נעשה משהו. בלי נדע. מה עם חמישי הזה? חמישי הזה תפוס כבר. אולי חמישי הבא. רגע, בוא נסיים רק את הפסקה ונסיים בזה רבותיי. בוא נסיים רק את הפסקה. כן. שהצדיקים למעלה הם כאילו לא מפסיקים, אין להם מנוחה למעלה. מה עם כל מה שהם עבדו פה בעולם, שהם פשוט לא רוצים את זה? מה זאת אומרת? כל הצדיק עולה למעלה, הוא עובד למעלה גם. ומה עם כל מה שהוא כאילו זכה בעולם הזה, או שהוא לא אכפת לו מזה? מה הוא זכה בעולם הזה? כל מה שהוא חטף פה בעולם, כאילו העונג שלו בעולם הבא. כן. הוא כבר לא רוצה גם את זה, לכן הוא עובד למעלה. מסתם הוא מקבל את זה איכשהו, כי אם הוא לא היה עובד פה למטה, אז הוא לא היה עושה למעלה מה שהוא רוצה. למעלה הוא עובד, אולי בגלל זה הוא יכול... אבל איך הוא הגיע למצב שהוא עובד עושה מה שהוא רוצה? בזכות העבודה פה למטה, נכון. זה התענוג שלו. זה התענוג שלו. זה התענוג שלו. זה לא סותר, הם ודאי עולים למעלה, נכנסים בישיבות ולומדים ונכנסים בהיכלות ונכללים. התענוג שלהם זה הקדוש ברוך הוא שם. זה התענוג שלהם, להרגיש את השם יתברך. עכשיו מביא ראיה למה יהיה כן, כשבא אל התלמיד חכם כשהוא בחיית משה, הוא יכפר לו, כמו שכתוב, עובר על פשע לשרת. דרשו על זה חכמינו הקדושים למי שמשים עצמו כשיריים, היינו מי שמבטל את עצמו מכל וכל ומשבר את כל הישות שלו ומעביר על מידותיו, כי לא אכפת לו שום דבר, בין בטבעו בין בעכו, כי נכלל לגמרי בעין לא מעבירים על כל פשעיו. בדבר זה אוחז רק התלמיד חכם האמיתי שהוא בחינת משה, כלומר כל המעביר על מידותיו, כל המעביר על פשעיו, מעריכים לו ימיו ושנותיו, וגם מה הוא זוכה? מעבירים לו על כל פשעיו. כל מי שמעביר על המידות. לא, כל פשעיו. אז מה הוא דורש מכאן? מעביר על מידותיו, זה הצדיק האמת שזוכה להעביר על המידות לגמרי ולהיות ממש נכלל ויקבל את כל הביזיונות באהבה. מעבירים כל פשעיו, הוא זוכה גם להעביר פשעים של אנשים אחרים. על ידי הביטול שלו. נמצא כשבא לפני התלמיד חכם, הוא מוציא את כל צירופיו לפני התלמיד חכם, היינו שמספר לו את כל צרותיו ועוונותיו וירידותיו וכל מה שעובר עליו, והתלמיד חכם הוא מבחינת משה שמשים עצמו כשיריים, כמו שכתוב ויש משה ענב מאוד, כי היה בעיני עצמו כלא כלום, אשר זהו שלמות הענבה והביטול, בחינת ונחנו מה, על זה נקרא איש חכם, כמו שכתוב והחוכמה מאין תימצא, ודרשו על זה חכמנו ז"ל, אמר רבי יוחנן, אין דברי תורה מתקיימים, אלא במי שמשים עצמו כמי שאינו, אין שם, אין דייקה במי שמבטל את עצמו מכל וכל, כאילו אינו בעולם כלל. זהו עיקר החוכמה, ואין במדרש שוחר טוב על פסוק אם חכמת לך. דבר זה נאמר על התלמיד חכם דייקה, אין שם. ועל ידי זה שהתלמיד חכם מבטל עצמו לגמרי בו יתברך, הוא מבטל את עצמו מכל וכל, ובזה יש כוח לתלמיד חכם לחפר, כמו שנאמר ואיש חכם יחפרנו, שהוא סופר תיבות משה. כי דייקה תלמיד חכם כזה שבחיית משה, דייקה הוא יכול לחפר עוונות. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. בית מדרש תפארת בניהו הוקם לפני כ8 שנים לזכרו של בני בניהו שוקרון זיכרונו לברכה שנהרג בתאונת דרכים. הבית מדרש פעיל כל ימות השבוע ועוסק בעיקר בקירוב וחוקים בכל הארץ. רבותיי יקרים, אנא תעזרו לנו להמשיך את המפעל הזה.
של שיעורי תורה והתחזקות והפצת ספרים ויהדות על דרך החסידות, מתוך שמחה ואמונה. זה הדרך הנכון. זה הדרך, מה שכתבת פה, רק זה. בנוסף הקמנו ישיבה גבוהה לבחורים, רבותיי, ואנחנו צריכים את עזרתכם. יש פה מספר של בחורים שיושבים ולומדים כל היום. ישנים פה, אוכלים, אנחנו יוצאים לפעילויות, שהכל יהיה בתוך אווירה של שמחה. בעזרת השם הבחורים הללו, כבר עוד לפני כ8 שנים שזכו לגדול פה. שמי שמחה וינטר, אחרי שירות משמעותי וקשה בצה"ל, יצאתי עם חברים שלי לתאילנד. בילינו, נהנינו, אבל הרגשתי ריקנות. חזרתי לארץ וחיפשתי דרך למלות את הריקנות הזאת. רציתי לראות מה אני עושה בחיים. חיפשתי, לא מצאתי עד שמצאתי את הרב מעוז. כשהתקרבתי לרב מעוז, הוא לקח אותי ועזר לי, נתן לי את הכוחות לראות מה טמון בי, איזה פוטנציאל יש בי, איזה ביטחון עצמי נתן, איזה שמחה. הכיר ביני ובין אשתי, חיתן אותי. אישה טובה, כמו הסיפור שלי, יש עוד הרבה. ועוד אנשים שהתקרבו לרב מעוז. המקום הזה, הבית שלנו, עוזר לנו. הם התחתנו, יש להם ילדים, רוצים להמשיך ללמוד פה, צריכים לעזור, לתמוך, כל מי שיכול לעזור לנו במפעל הגדול הזה. כמעט ואין לנו תומכים. כל מי שיוכל לראות את המפעל הזה כמפעל חייו, יהיה לו חלק גדול בדבר הזה. שנוכל להמשיך לתת שיעורים, הן ביישוב אצלנו בישיבה, הן ברחבי הארץ, נוכל להביא עוד רבנים, נוכל, רבותיי היקרים, יהיה אוכל לתלמידים, מקום ללון, נוכל להגדיל את המבנה שלנו, נוכל לצאת ולהוציא עוד כתבים ויותר לפרסם את האור של רבי נחמן בעולם, שהכל זה בהשגחה, הכל זה לטובה, להכניס שמחה בכל הלבבות, שיהיה לנו את האפשרות ולא יהיה לנו מניעה בגלל כסף. אנא ממכם, כל מי שרוצה להיות שותף שלנו, לעזור לנו, ויוכל לתרום, כל תרומה תתקבל בברכה, ויוכל להמשיך לעזור לנו לקדם את המפעל החשוב והיקר הזה, ולפרסם את הקדוש ברוך הוא בעולם, איך שאין עוד מלבדו, הכל לטובה, לתת כוח בבחורים, לתת כוח בנערים, מה אנשים עוברים בחוץ, מה קורה ברחובות עם הנערים והנערות שלנו, הילדים שלנו, איך אפשר להציל ולחזק אותם, איך לדבר אל הלב שלהם. תעזרו לי שנוכל להגיע יותר רחוק, ונוכל להשפיע יותר, והיו הדברים נשמעים בעזרת השם, נוכל להביא לאסוף אותם גם לישיבה, שיוכלו לגדול, להדריך אותם, שיקימו בתים כמו כולם בעזרת השם. תודה רבה.